טוב, אז ערב טוב לכולם, כתיבה וחתימה טובה, לשנה טובה ומתוקה לכל המשפחה ולכל עם ישראל. אנחנו לומדים את המאמר האחרון של האדמו"ר האמצעי קודש הקודשים בשערי אורה, שער הפורים, וכשנגמור את המאמר הזה אנחנו סיימנו ספר שלם של האדמו"ר האמצעי. כשנגמור את המאמר הזה סיימנו ספר שלם. השתבח שמו לעד. אז המאמר נקרא וקיבל היהודים, רק רגע, יש לי טלפון, רק רגע. הלו? הלו? טוב, אז כמו שאמרנו, התחלנו הערב, סיימנו בצהריים, את המאמר, סיימנו בצהריים את המאמר, יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך, שלמדנו 97 פרקים, זה למדנו את זה מעל 100 שיעורים, ועכשיו אנחנו מתחילים את וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות, וזה מאמר של שחותם את ספר שערי אורה. כשאנחנו גומרים את המאמר הזה, סיימנו את כל ספר שערי אורה, השתבח הבורא והתעלה. נקווה שנספיק לעשות את זה ערב טוב לכולם, וגם לצדיקים והצדיקות בכל הארץ ובבאר שבע. אז קודם אנחנו נקרא, ואחר כך נסביר אם ירצה השם. וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות, ואמרו רבותינו זכרונם לברכה אשר החלו במתן תורה חולה. וזה פלא גדול. לכאורה, איך ייתכן שבמתן תורה שנאמר וכל העם רואים את הקולות חולה, ועל כל דיבור ודיבור פרחה נשמתה חולה? כי מאמר הזה לא היה רק התחלה. כמו שכתוב, אשר החלו לעשות. ובימי אחשוורוש קיימו וקיבלו שגמרו ונקבל בליבם חולה. ויש להבין תחילה שורש עניין מתן תורה. הרי אברהם כבר קיים את כל התורה, כמו שכתוב, עקב אשר שמע אברהם בקולי חולה. אך הנה עבודת אברהם היה באהבה, כמו שכתוב, אברהם הוא אבי ובאהבה, יש שתי מדרגות, רצו ושוב. מה זה רצו ושוב? את זה אתם כבר יודעים, מי שלומד איתנו כל כך הרבה זמן כבר יודע את זה. מה זה רצו? שנקרא אור ישר, מה זה ושוב? ואור חוזר. והעניין ידוע כמו שכתוב בספר יצירה, אם רץ לבך שוב לאחור, שהדביקות הוא עניין המשכת הלב וקלותו, מלשון כמו קלה, חלותו אולי. כמו קלה שהריעו לבבי נחשפה וגם קלטה נפשי, וכאי גוונה. ואם טעיתי בדקדוק אפשר לתקן אותי, סיפרת לכם מה היה במבחן בדקדוק. והוא מה שכתוב, אם רץ לבך שהלב חושק ונחשף במרוצה לדבק ולהיכלל באלוקים חיים, והוא בחינת רצו. ואחר התשוקה בכלות הנפש, שנקרא אור חוזר, מיד הוא בא לבחינת הביטול, והוא מה שנסוג אחור, מפני האימה, עד שלא ימצא מקום לעצמו כלל, הוא כמו ויר העם, וענו ועמדו מרחוק, והוא אפך המרוצה, שבתשוקה חולה. זה שכתוב, אם רץ לבך שוב לאחור, וזהו החיות רצו ושוב, כידוע, טוב, זה לא פרק, בעזרת השם לא כל כך פרק קשה, זה התחלה, בואו נראה מה מדברים פה. אז אומר לנו שכתוב, וקבל היהודים את אשר החלו לעשות. איפה זה כתוב? במגילה. מה אומרים לנו רבותינו זיכרונם לברכה בגמרא הקדושה? אומרים לנו דבר פלא, שאפילו האדמו"ר האמצעי אומר שזה פלא. מה אומרים לנו רבותינו? אומרים ואמרו רז"ל אשר החלו במתן תורה חולה, סיימו בשושן, במרדכי ואסתר, מה זה? אז הנה תראו מה אומר האדמו"ר האמצעי. כן, נכון, צודקים. אם רץ לבך שוב לאחד, צודקים, תודה.
תודה. וזה פלא גדול לכאורה. מה, זה פלא עצום, מה זה היה מעמד הר סיני? זה כל אחד ששומע את דברי חז"ל האלה ישר מתפלא על הדבר הזה. מה זה? מה, לא קיבלנו בשלמות את התורה במעמד הר סיני? מה זה רק ההתחלה? אז הנה אומר לנו את זה אדמו"ר אמצעי שחור על גבי לבן, וזה פלא גדול, לכאורה איך ייתכן שבמתן תורה שנאמר וכל העם רואים את הקולות, רואים את הקולות, קולות שומעים, ואנחנו ראינו את הקולות, ראינו את הקולות, שזה אלוקות גמורה, זה אלוקות גמורה, רואים את הקולות, זה אלוקות גמורה, ועל כל דיבור ודיבור פרחה נשמתם, על כל אחד מעשרת הדיברות שנאמרו, פרחה הנשמה של כל ישראל. ואחרי זה הקדוש ברוך הוא החזיר לנו את זה בטל תורה, אז בירחנו, איזה ברכה בירחנו על עצמנו? ברכה שאנחנו אומרים אותה שלוש פעמים ביום, אבל כבר בירחנו אותה על עצמנו. מה בירחנו? כשעמדנו במעמד הר סיני ועל כל דיבור ודיבור, כל הכבוד, מחיי המתים. בירחנו מחיי המתים על עצמנו, שהקדוש ברוך הוא החזיר לנו את השמעה, אני חושב שכל הכבוד לרחובות. שהקדוש ברוך הוא החזיר לנו את הנשמה, ובסוף עשרת הדיבור, כל דיבור, מתנו התעוררנו, ובסוף, אחרי עשרת הדיברות, אז בירחנו על עצמנו, ברוך אתה השם, מחיי המתים. כל אחד בירך על עצמו. נו, אז מה? אז לא קיבלנו את התורה בשלמות שם? זה רק ההתחלה? כמאמר הזה לא היה רק ההתחלה, כמו שכתוב, אשר החלו לעשות, ובימי החשבי ראש, וקיבלו ושגמרו ונתקבל בליבן כולה. אז מה קרה? אז חז"ל אומרים פה תירוץ בגמרא, למה מה קרה שם שבסיני כאילו זה לא היה, לא גמרו ונתקבל בליבם בשלמות, למה? מה היה? שהוא כפה עלינו הר כגיגית, הקדוש ברוך הוא לקח את הר סיני, העמיד לנו אותו מעל הראש, ואמר לנו, אם אתם מקבלים את התורה טוב, אם לא, כאן יהיה מקום קבורתכם. זה לפי הפשט, מה זה לפי הפנימיות שהעמיד לנו את הר סיני מעל הראש, מה זה לפי הפנימיות? זה אור גילוי אלוקות כזה גדול, שאתה רואה את הקדוש ברוך הוא, בכל אופן בבחינה מאוד גבוהה של ההערה, אז כאילו יש בחירה, מתי יש יותר בחירה? כשאתה רואה דברים בגילוי או כשבהסתר, כמו שהיה בזמן אחשוורוש, לאבד ולהרוג ולהשמיד את כל היהודים. מתי הבחירה יותר גדולה? אם אדם רואה את הגיהנום מול העיניים, רואה את הגיהנום מול העיניים, הוא יחטא? ברור שבהסתר, אז זה מה שקרה, העמיד להם את הר סיני מעל הראש, הכוונה הוא שהיה גילוי אלוקות כזה גדול, בסדר, היה עדיין בחירה, אבל זה בחירה כשאתה רואה כזה גילוי אלוקות, אז מאוד מצומצם הדבר הזה. ומה שאין כן, כשהיה להם פה חרב מונחת מעל ראשם של המן, לאבד, להרוג ולהשמיד, אז שמה זה גמרו ונתקבל בליבם, לקיים את התורה. עכשיו, אז פה כמו שבכל מאמר שמתחיל את המאמר, כל האדמו"רים, וכמובן גם האדמו"ר האמצעי, קודש הקודשים, שואלים שאלות. אז מה השאלה? שאלה היא, אתה אומר שקיבלנו את התורה במעמד הר סיני, אבל אברהם אבינו כבר קיים את התורה, כל התורה. עקב אשר שמע אברהם בקולי. אז הצדיקים הגדולים קיימו את התורה עוד לפני שהתקבלה. אני רואה את זה בהמשך כמובן, או במאמרים אחרים, שהם קיימו את זה
ריחות. המצוות של האבות זה היה ריחות. כשדוגמה שיעקב אבינו עשה עם המקלות בשקטות המים לפני לפני הכבשים, לפני העיזים, אז מה הוא פעל למעלה? הוא פעל מה שאנחנו פועלים על ידי תפילין. אבל לא היה לו תפילין. וגם המקל של יעקב אבינו לא היה בו קדושה. מה שאין כן תפילין. תפילין חז שלום לא על אף אחד בישראל שנופלים, צריכים לצומח את זה. ויש להבין תחילה שורש עניין מתן תורה, אז מה השורש של מתן תורה? הרי אברהם כבר קיים את כל התורה, כמו שכתוב, עקב אשר שמע אברהם בקולי. אומרת שהוא קיים, אפילו עירובי תבשילים. אך הנה עבודת אברהם היה באהבה. אברהם אוהבי, וקיים את התורה בדרך של חסד. כמו שכתוב, אברהם אוהבי, ובאהבה יש שתי מדרגות. זה לא רק באהבה, אבל זה אחד הדברים, זה באהבה. רצו ושוב, שנקרא אור ישר, שזה רצו, ואור חוזר, שזה ושוב. אז תכף ניתן כמה סיפורים, שכבר חלקכם מכירים, שמסבירים מסבר היטב את הדבר הזה. קודם צריכים להתקדם טיפה, כמה שורות. והעניין ידוע, כמו שכתוב בספר יצירה, אם רץ לבך שוב לאחד, ותודה רבה, על התיקון, שהדביקות הוא עניין המשכת הלב, וכלותו כמו קלה שערי ולבבי נחשפה וגם קלטה נפשי. וכי גם נבוא מה שכתוב, אם רץ ליבך שהלב חושק ונחשף במרוצה לדבק ולהיכלל בלוקים חיים, והוא בחינת רצון. ואחר התשוקה בחלות הנפש שנקרא אור חוזר, מיד הוא בא לבחינת הביטול, והוא מה שנסוג אחור מפני האמה. עד שלא ימצא מקום לעצמו כלל, וכמו וייר העם שענו ויעמדו מרחוק. אחרי מעמד הר סיני, העם ברח ממעמד הר סיני. וכתוב בספרי קבלה, כל אחד כמה שהוא ברח. מי שברח הכי הרבה, אז הוא רק לומד פשט. מי שברח הכי פחות, הוא לומד פנימיות התורה. לפי מה שוייר העם וינו ויעמדו מרחוק. אז מי ש ברח קצת, לא זז הרבה מהר סיני, אז הם לומדים קבלה, ומי שזז הכי הרבה הם לומדים פשט, והיתר באמצע, רמס, דרש. והוא הפך המרוצה שבתשוקה חולה, זה שכתוב, אם רץ ליבך שוב לאחד, וזהו בחיות רצו ושוב כידוע. זה החיות רצו ושוב, זה הולך על המלאכים, ולמדנו מאמר שלם על הדברים האלה, אז על זה לא נחזור, אבל לעניין הזה, שכדי שתבינו את כל מה שהולך פה, כל המהלך שהולך פה, זה הולך ככה, כמה סיפורים. דבר ראשון היה רב אורי המלאך מסטרליסק. הוא היה קדוש עליון, וכל פעם שהוא היה הולך להתפלל שחרית מנחה ערבית, אז הוא היה נפרד מבני ביתו, לא בכאילו. הוא היה נפרד מהם שיכול להיות שזהו, זה התפילה האחרונה ואין חזרה פה. ממש נפרד מבני ביתו, כמו שאדם נפרד לפני שעולים לעולם האמת. למה? כי הצדיקים בזמן התפילה יכול להיות להם רצו, ולא יהיה להם שוב. עוד דבר שדיברנו מהנושא הזה, זאת אומרת רצו יישאר בגן עדן, או באחד ההיכלות שהוא עלה אליו. עוד דבר שדיברנו מהנושא הזה, שהיה גוי אחד, שהיה לו ראש מאוד פיקח ענק, פיקח עצום. אז בעיר שלו הוא היה נכנס לבית המדרש, והוא למד יידיש, הוא היה מקשיב ללימודים בבית המדרש, והוא קלט. גם למד, תוך כדי זה קלט תרמית, היה לו ראש חזק ביותר. אבל בעיר שלו, הוא חשקה נפשו בתורה, לא בתור עבודת השם, אלא
אלא בתור חוכמה. הדוגמה, היום בא אליי מישהו שהוא רוצה להתגייר. אז הוא אז התחלתי לשאול אותו, אתה מאמין באלוקים, בקדוש ברוך הוא? אז הוא אמר לי איזה מילה שאף פעם לא שמעתי את השם שלה בלועזית, שזה, אם אתם שמעתם, תגידו לי, אני לא שמעתי, מילה שכן מאמין ולא מאמין, בו זמנית, נושא הופכים. הוא אומר לי איזה מילה בלועזית, שזה הפירוש, הוא הסביר לי, שהפירוש שלה זה... הפירוש שלה זה כן מאמין ולא מאמין. מה זה? או מאמין או לא מאמין. מה זה כן מאמין ולא מאמין? עכשיו, למה אנחנו מספרים לכם את הדבר הזה? רק שתבינו, הנושא של הגיורים, כמה הוא חמור. אין גיור כזה. אם מישהו, כשמישהו בא להתגייר, שואלים אותה, אתה מאמין באל אחד? אתה מקבל עליך תורה ומצוות? אז אם זה מאמין ולא מאמין, אז הוא לא, מקבל עליו אמונה באל אחד. שאלתי אותו, מה אתה צריך להתגייר? אז הוא אומר, תראה, נולדתי פה בארץ, ואני רוצה ללכת לצבא, אז יענו להיות כמו כולם. אמרת לו, מה אתה מדבר? להתגייר זה לא חוק של המדינה. זה מסגרת אחרת לגמרי. אם אתה מתגייר, אתה חייב בפסח לא לאכול מצה. עכשיו אתה יכול לאכול בייגלה בפסח. אתה לא יהודי. אתה יכול להתחתן עם כל אישה בעולם שאתה רוצה, חוץ מיהודיה. וככה אם אתה... אם אתה גר, אתה יכול רק עם יהודיה. ויש לך מלא שבת, לסוחה לדליק את האור, עכשיו אתה יכול לנסוע בשבת. אבל רק שבע מצוות בני נוח יש לך. אז תבינו באיזה סוג של רמה הוא חושב, שכל החבר'ה שלי מהשכונה, אז אני גם בלי שום אמונה בשם, לא מאמין בתורה שניתנה מסיני. ואוי ואבוי, יש רבנים שמגיירים ככה, שמשמע. עכשיו הגוי ההוא שאהב תורה, מבחינת חוכמה, הלך לעיר אחרת, הוא הלך לישיבה, והיה לו ראש חזק מאוד מאוד מאוד, פיקח, קיבלו אותו לישיבה, לבש בגדים של יהודי, גידל זקן והכל, למד. עכשיו, אבל מה היה לו, הוא היה הכי טוב בישיבה, בגמרא ובכל ה... אבל מה היה לו תכונה אחת? שהוא היה מלשין. אם איזה בחור היה עושה משהו כזה, היה הולך לראש הישיבה או למשגיח, מלשין, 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 מלשין. והחבר לא הבינו מה הולך פה, התלמידים לא הבינו מה הולך פה, איך יכול להיות מישהו שככה שולט? יכול להיות. מה זה? In this is so? מה זה? זה כן מאמין ולא מאמין. יכול להיות ש... לא פה ולא שם, הבנתי. אבל זה הולך על אמונה, המילה הזאת. לא פה ולא שם, זה... אבא שלו יהודי, אמא שלו לא, אז אפשר להגיד, אפשר... אני לא פה ולא שם, אני לא אוקראיני ולא יהודי. בסדר, זה אני מבין. לא, הוא לא בהתלבטות, הוא לא בהתלבטות. מה זה, באיזה שפה זה? בספרדית, אינדיסיסו? הבנתי. עכשיו, אז הסיפור, אז הלכו לראש הישיבה התלמידים, ואמרו לו, מה הולך פה? ראש כזה מבריק, יודע גמרות בעל פה, אבל כל הזמן מלשין, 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 מה זה? מלמינים ולמלשינים. ראש הישיבה אמר להם, מתי שהוא מתפלל, תסתכלו אם הוא נע, אם הוא מתנוע היה. אם הוא לא מתנוע, סימן שהוא גוי. אז הלכו אליו, ובאמת ראו שבזמן התפילה הוא לא מתנוע, כמו בולץ. תכף מספר סיפור מהדבר הזה. אבל, ואז ראש הישיבה קרא לו,
מה זה שיהודי מתנועע בזמן התפילה, בזמן התורה, או איזה שהוא מתעמק באיזה קדושה, למה הוא מתנועע? כי הנשמה רוצה רצו לצאת מהגוף ולהידבק באבי המלכה, הקדוש ברוך הוא. אבל יש פקודה של הקדוש ברוך הוא שהעבודה תהיה נשמה בגוף. אז הנשמה רוצה לצאת, והפקודה של הקדוש ברוך הוא לעבוד בגוף, אז זה רצו ושוב, זה רצו ושוב. עכשיו, בנושא הזה שלי, ואז ראש הישיבה קרא לו ואמר, אנחנו יודעים שאתה גוי. אתה רוצה להתגייר? הוא אמר, לא. רציתי רק ללמוד את התורה בגלל החוכמה שבא, ולא בגלל האמונה שבא. טוב, עכשיו רק שתדעו, זה סיפור שקרה לי עם הרבה. כתוב, על פי פשט, כתוב שאדם צריך שהוא מתפלל להתנועע, וכל עצמותיי תומרנה. ועל פי פנימיות התורה, על פי לחיים לחיים. ועל פי פנימיות התורה, לא זזים כשעומדים לפני השם. למה? מפני האימה. ויהיה כתוב פה. מה שכתוב פה, אתם רואים? מפני האימה. לא זזים בכלל. זאת אומרת, מתחזקים ולא זזים. הרבה לא היה זז. עכשיו, כשהייתי אצל הרבה, בהתוועדות, הרבה מדבר יידיש, ואני שואל את הרבה בראש, במחשבה, כבוד קדושת אדמו"ר שליט"א, אם, מה זה ה... לחזור בבקשה. לפי הפשט צריך להתנדנד בשעה שמתפללים, שזה כל עצמותיי תומרנה. לפי הקבלה, לפי הסוד, לא זזים. עומדים, לא זזים. שולטים על התנועה. למה? מפני האימה. מפני האימה. עכשיו, הייתי אצל הרבי, היה התוועדות, הרבי מדבר יידיש, לא מבין יידיש. לא הכרתי אז את אנשי באר שבע שהיו יכולים לתרגם לי. אז שאלתי, הרבי מדבר, אומר השיחה, ואני שואל את הרבי בראש, במחשבה, כבוד קדושת אדמו"ר שליט"א, איך זה שכאילו יש סתירה בין הפשט לבין הסוד, שלפי הפשט צריך להתנדנד, ולפי הסוד לעמוד יציב, לא זוז. הרבי מדבר יידיש, לא הבנתי מה שקורה. למחרת באתי ביום ראשון, והיו מדפיסים את השיחות של הרבי, ואני לא מאמין למה שאני רואה. הרבי מתחיל לדבר על משהו, עוצר, שואל את השאלה, איך זה שכאילו יש סתירה בין הפשט לבין הסוד, עונה את התשובה שלצערי הגדול אני לא זוכר, ואיבדתי את הדף שהיה לי, לא יודע איפה, במשך העברות דירה למיניהם, ואחרי שהוא גומר לענות, הוא ממשיך בשיחה, בהמשך של השיחה הקודמת. עכשיו, נתתי את התאריכים שבהם הייתי לחתן שלי, לבן שלי, שיחפשו בליקוטי שיחות, שיחפשו. ופלא פלאים, אין... אין... אין את השיחה הזאת. עוד מעט נקום נביא שתייה, עוד מעט. אז עכשיו עוד סיפור אחד, ואחרי זה נביא שתייה. עוד סיפור אחד לעניין של רצו ושוב ולעניין של כלות הנפש. לצדיקים יש כלות הנפש, שאם יש להם כלות הנפש, יכול להיות מצב שבו הם נשארים למעלה. זאת אומרת, בזמן התפילה,
מתפללים, והופ, נשארים למעלה. אז יש סיפור כזה, סיפרנו את לכם אותו, יש סיפור כזה מאדמור הזקן ורבי אברהם המלאך, הבן של הרב המגיד, מה שנקרא מלאך, זה לא על הנשמה שלו, זה על הגוף שלו, היה קדוש עליון. הרב לא היה זז. אז איך היה הסדר? איך היה הסדר אצל אדמור הזקן ורבי אברהם המלאך? הסדר היה שהם לומדים 4 שעות. בהתחלה רבי אברהם המלאך היה מלמד את אדמור הזקן קבלה וחסידות, ואחרי זה אדמור הזקן היה מלמד אותו פשט. שעתיים רבי אברהם המלאך, שעתיים אדמור הזקן. אבל כשרבי אברהם המלאך היה, רבי אברהם המלאך היה נכנס לעניינים של קבלה וחסידות, אז הוא היה, היה לו רצור, היה לו כלות הנפש, ואז האדמור הזקן מה היה עושה? ניגש לשעון, והגיש, והזיז את המחוגים של השעון אחורה, שעה אחת. ואז למד עם רבי אברהם המלאך 3 שעות חסידות וקבלה, ואחרי זה הוא לימד אותו 2 שעות פשט. ועל זה אמר האדמור הזקן, מים גנובים עם טקו, שהשעה הזאת היא הייתה השיא של הלימוד שלו. מים גנובים עם טקו, מים שגנבו אותם הם יותר מתוקים. אני תכף הולך לשתות מים, אבל אני לא גונב אותם, אז הם לא יהיו כל כך מתוקים. אז מה נגמר הסיפור? נגמר הסיפור שבאחד הפעמים, אדמור הזקן גם הבין בקלות הנפש, באחד הפעמים, אז זה גנוב, אז האדמור הזקן גם הבין בקלות הנפש, אז הוא פתאום רואה שרבי אברהם המלאך מדבר דברי תורה, חסידות וקבלה, אבל עוד רגע, עוד רגע אין מי שילמד אותו, כי הוא נשאר למעלה. ואז האדמור הזקן, יש לזה שני גרסאות לסיפור הזה, אבל זה לא משנה כלום. מה הגרסה? גרסה אחת שהוא נתן לו תפוח ביד, לקח תפוח מהשולחן, הכניס לו ליד, גרסה שנייה שנתן לו מיני מזונות, זה לא משנה הרבה. זה בכלל לא משנה אם הוא הכניס לו גשמיות של תפוח או גשמיות של מזונות. אז הוא לקח תפוח או עוגה, שם לרבי אברהם המלאך ביד, ואיך שנגע בו הגשמיות, חזר ושוב. היה לו שוב והוא חזר, ואז רבי אברהם המלאך אמר, חוכמתו של האדמור הזקן עמדה לי. טוב, אז אני הולך רגע להביא שתייה ונעשה הפסקה של דקה. טוב, אז זה היה, אז כמו שאמרנו, התחלנו פרק חדש, לא רק פרק, כן, התחלנו פרק חדש במאמר חדש. את המאמר הקודם סיימנו, התחלנו פרק חדש, וכשנגמור את המאמר הזה, סיימנו את כל, בעזרת השם יתברך הכל, נסיים את כל ספר שערי הוראה של אדמור האמצעי. ברוך השם. שם המאמר, וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות. טוב, עכשיו אנחנו פרק ב', קודם נקרא, ואחר כך אם יוצא השם, נסביר. ויש להבין למה עבודה זו מבחינת רצו ושוב דווקא. אז קודם כל מדובר על אהבה, חסד. אחר כך נסביר קודם, רק פשוט שתחזיקו ראש. אך הנה ידוע שיש שתי מדרגות מבחינת סובב כל עלמין. ובחינת ממלא כל עלמין, שתי מדרגות, סובב כל עלמין, ממלא כל עלמין.
ובשמות מה הם? ואין שני שמות, זה הוויה ואלוקים. הוויה זה סובב, ואלוקים זה ממלא. ועל הרוב לא נזכר שם הוויה רק על בחינת סובב כל עלמין. ושם אלוקים בבחינת ממלא כל עלמין. וגם סובב כל עלמין בבחינת שם. היינו שם הוויה, שגם הוא נקרא שם. אלא שהוא שם העצם. שם אלוקים הוא שם הפעולה כידוע. ומה שכתוב והחיות רצו ושומי זה חיות. זה המלאכים. והנה בוא נראה עוד שורה, נראה שיהיה כתוב שזה המלאכים. דקאי במלאכים. זהו מצד שורשם בשם אלוקים. השורש למלאכים אלוקים. למדנו את זה בעריכות, בעריכות על השורש של המלאכים. יש מאמר שלם שדיברנו מזה. בשם אלוקים חיים שמחיה אותם. שכוח הפועל בנפעל, וכל פעולה בדומה לפועל, חולה. וכמו כן, יש בחינת רצו ושוב בשם הוויה דסובב, חולה. וזה היה עבודת אברהם, שנאמר בו, הלוך ונסוע, חולה. ועכשיו הוא עניין התורה ומצוות, שאין בחינת אורות וכלים לשם הוויה, דווקא. מה שאין כן רצו ושוב במלאכים, הוא בשם אלוקים, לבד. ויובן זה בהקדים ביאור ההפרש בין סובב וממלא כולה. והוא על פי הידוע במה שכתוב יעללו את שם הוויה. כי הוא ציווה ונברא, הוא לשון ונברא ומלא ומלאם, שממלא ומלאם נברא הוא. ואיך ייתכן בעניין התאבות הבריאה יש מאין שנתאבה מאליו בלי שום כוח המהווה אותו כולה. ומה הוא? כי הוא ציווה, למי ציווה חולה? ומי הוא שציווה חולה? אך הוא זה קי על דסמיך לבו שם הוויה דווקא, שהוא ציווה ונברא הוא ממילא חולה. והעניין הוא כידוע בבחינת סובב כל אלמין, אף על פי שהוא בחינת מקיף כללי לכל ההשתלשלות. לכל ההשתל שלו, דאצילות, בריאה, יצירה, עשייה, ולמעלה מבחינת השתל שלו, מכל מקום נקרא גם הוא בחינת שם בלבד, כמו שכתוב, את שם הוויה לגבי מהותו ועצמותו יתברך ממש. ואין לו ערך כלל רק כשם האדם שאינו אלא הוראה על העצם חולה. והיינו מפני שגם בחינת סובב שייך לעניין ההשתלשלות מחר שנקרא מקיף וסובב על כל פנים. וזה שכתוב כי עמך מקור חיים כולה. כמו שכתוב במאמר אחר, אך בזה יתרון מעלתו על בחינת ממלא ומה שנקרא סובב ומקיף כעיגול המקיף מכל צד. שאין בו מעלה ומטה כלל, היינו שאין האור והשפע ממנו בא בבחינת השתלשלות, עילה ועלול כלל. רק בהשוואה אחת לכללות הכל מראש לסוף, כאחד, כידוע. וזהו עצמו הטעם שלא נזכר בו עניין הבריאה בלשון התאבות מאיתו בפועל, אלא בלשון ממילא ומאליו, כמו שכתוב, כי הוא ציווה ונברא הוא, ולא אמר הוא ברא בפועל חולה. כי הנה דווקא בשם אלוקים אמר ברא, כמו בראשית, ברא אלוקים, ויברא אלוקים חולה. וכל העשרה מאמרות הוא דווקא משם אלוקים כידוע. להיותו בא בבחינת כוח השפע אלוקי בפועל ממש. דנו שאותיות הדיבור אין עצמן באים בבחינת כוח באור וחיות להחיות ולהוות הבריאה, מיין ליש, ונקרא כוח הפועל בנפעל, בנפעל ממש. וזהו עיקר עניין ההשתל שלו, כמו מאמר יהי אור. תהיות הללו, דהי אור הן המהווים את האור. וכן יהי רקיע תצ'י הארץ חידוע, בעניין יודע היה בצלאל לצרף אותיות שנפרעו בהם שמיים וארץ חולה. אם כן, בזה שייך לומר לשון ברא, ונקרא בורא הכל
או יוצר הכל, דהיינו שבורא ומהווה את הכל בפועל מכוחו אלוקים ממש כולי. כמו על דרך משל כוח האדם שנמשך בפעולתו, אף על פי שאי אפשר שיתהווה פעולה מגבלת מבלתי בעל גבול, ואין זה כמו כוח האדם ממש, כמו שכתוב במאמר אחר, שגם שם אלוקים הוא בא בבחינת אור וזיו לבד, אבל הוא בא גם כן בשם שפע בפועל, ואין בחינת המשכת אותיות האלוקים כנל. ואף על פי שגם במאמרות, למעשה בראשית נאמר עניין ציווי, כמו שאמר, ויומר אלוקים, כמו ויומר אלוקים יהי אור, וכן ויומר אלוקים תדשי הארץ כולה, וכמו שכתוב, כי הוא אמר והיה, הרי אמירה זו המשכה הידי, כאשר אמר בדיבור, הרי בדיבור זה נעשה הבריאה. וכמו שאנו אומרים, ברוך שמע והיה עולם, ברוך אומר ועושה, גוזר ומקיים כולה. וכן כי הוא אמר והיה כולה. הכוונה שבאמירה זו עצמה, שאמר נעשה כנל. מה שאין כן כי הוא ציווה ונברא, הוא בשם הווי, הוא מלך כמו שהתבהר. אבל בחינת סובב כל הנמים אחר שנבדל בערך מבחינת השפעה וגם לבחינת המשכת אותיות שנקרא אור וזיו, רק מקיף וסובב הכל כנל, איך שייך לומר בו שבורא ומהווה בפועל מאין ליש? מאחר שהוא למעלה מבחינת כוח הפועל כולה. על כן נאמר בו כי הוא ציווה ונברא וממילא ומעליהם. פירוש ממילא נמצאו רק על ידי ציווי לבד. מבחינת סובב שהוא מקור כל ההתאבות של הברואים אינה באה שם בדרך כוח הפועל כולה, כמו בשם אלוקים דממלא הנה. רק מאליהם הוא מלך כמו שכתוב, כי הוא ציווה לבד ונברא ומלא מעליהם ודי למבין. ואין זה מובן לכאורה דממה נפשך, אם לא שייך כלל עניין התאבות הבריאה בחינת סובב, כי אינו בא בחינת כוח בשם אלוקים כלל, למה אמר ונבראו גם ממילא לא שייך שם כולה. ואם שייך, שם עניין הבריאה רק שהוא בא ממילא ומילא, ואם כן במה יש הפרש בין סובב לממלא, אחר שכבר נברא כל בריאה יש מאין ממילא בשם הוויה. לבחינת סובב ולמה הוא צריך להתאבות הבריאה בחינת כוח הפועל, אחר שכבר ציווה נבראו ממילא. אז במילים שלנו, מה הולך פה? אז אנחנו למדנו במאמר הקודם שהוא ציווה ונבראו, והם נוצרו ממילא, כל העולמות והגשמיות, דיברנו מזה הרבה פרקים ובעריכות רבה. ופה מה הוא יצרף לנו, אדמור האמצעי קודש הקודשים? פה הוא יצרף לנו את הנושא של השמות של שמות השם. השם השם, ששייך שם הוויה, אז מה שייך אליו? האור הסובב. ושם אלוקים מה שייך אליו? ושם אלוקים מה שייך אליו? האור הממלא. עכשיו ביקשו פה ברכה, רק עדיף לעשות את זה בסוף תמיד, אז לעילוי נשמת כל נשמות ישראל ובכללם, יוסף בן שמואל אלכסנדר, אסתר פרל בת יוסף, סיגלית קליה בת יוסף, משה בן צבי מאיר, רחמה בת ישראל מלך וכל המשפחה המורחבת, סבא סבתא בעולם העליון, בסדר גמור, שיהיה לכולם עילוי נשמה. והשיעור הולך לזכותם ולזכות כל הנשמות שאין מי שילמד או יגיד עבורם קדיש, ורפואה שלמה שכל חולי ישראל. עכשיו, אז הפרק הזה, למעשה, המאמר הזה הוא כאילו המשך, של, לא כאילו, המאמר הזה הוא המשך של המאמר הקודם, ששם הוא הסביר לנו על אור הסובב והוא ציווה ונברא, הוא לא הסביר, אדמור אמצעי קודש הקודשים, לא הסביר שזה שייך לשמות השם. אז פה במאמר הזה ובפרק הזה הוא מסביר לנו שהאור הסובב שייך לשם הוויה, שזה שם העצם של הקדוש ברוך הוא, שזה שם הוויה זה היה, הווה ויהיה, ושם אלוקים זה רק על החיות. טוב, עכשיו.
עכשיו, על מה הוא דיבר לנו קודם? על אהבה, על חסד, על כלות הנפש. מתי מגיעים לכלות הנפש? כשיש אהבה לקדוש ברוך הוא כל כך חזקה עד שזה כלות הנפש. ויש להבין למה העבודה הזו בבחינת רצו ושוב דווקא. איזה עבודה של אהבת השם, שיש בה שתי דרגות, רצו ושוב. ויש גם שתי דרגות, למה שיגיד לנו עכשיו, יש סובב כל עלמין, יש ממלא כל עלמין. אך הנה ידוע שיש שתי מדרגות, בחינת סובב כל עלמין ובחינת ממלא כל עלמין, וכל אחד מאלה שייך לו שם של השם יתברך, וזה מה שהוא יגיד עכשיו. שם הוויה שייך לסובב כל עלמין, ושם אלוקים שייך לממלא כל עלמין, ועוד מעט נראה בבריאה, ברוך שאמר והיה עולם ויאמר אלוקים, זה שייך לאלוקים, לשם אלוקים, כי זה שייך לאור הפנימי. שם הוויה זה שייך לאור הסובב, כל הפרק הזה יסביר את זה, את הדברים האלה. ואין שני שמות דה הוויה ואלוקים. ועל הרוב לא נזכר שם הוויה, רק על בחינת סובב כל העלמין. יש מקומות מסוימים ששם הוויה מוזכר לא רק על הסובב. אבל בדרך כלל, אם אנחנו רוצים לעשות לנו כלל, אנחנו רואים שם הוויה, ישר צריכים לרוץ ולחשוב שהוא מדבר על האור הסובב. ברוב המקומות, חוץ מכמה מקומות. אז כשמזכירים שם הוויה, זה הולך על בחילת סובב כל עלמין. וכשמזכירים שם אלוקים, אז זה הולך על ממלא כל עלמין. מה זאת אומרת מזכירים? או בתורה, או בתהילים, או בתנך, שמזכירים שם הוויה, שמזכירים שם הוויה, זה הולך על הסובב, שמזכירים שם אלוקים, זה הולך על הממלא. עכשיו, לכאורה היינו ישר צריכים לשאול שאלה, סובב כל עלמין, זה בא מאור האינסוף, משך בזה שם. אלא התשובה היא, שאור אין סוף זה כאילו השם של העצמות ומהות, לא כאילו. עצמות ומהות הוא בלי גבול ובלי שם ובלי כלום. אז השם הראשון שיבוא זה שם הוויה, שהוא יבוא על שם, על אור אין סוף. וגם סובב כל עלמין הוא בחינת שם. אז זה שם הוויה שהוא השם של העצמות ומהות. תכף הוא יסביר מה זה בבן אדם. בבן אדם השם שלך הוא חוץ ממך, השם שלך הוא עבור הזולת. השם שלך הוא עבור הזולת, כי אתה לא קורא לעצמך ואומר, טוב בוא נלך עכשיו לאכול שוקולד. אתה הולך לאכול שוקולד בלי לקרוא לעצמך. אבל הזולת קורא לך ואז אתה מסתובב או פונה אליו. אז השם של הסובב כל עלמין, אז הסובב כל עלמין הוא גם כן בחינת שם, היינו שם הוויה, שגם הוא נקרא שם, אלא שהוא שם העצם, שם העצם זה היה הווה ויהיה, שם העצם של הקדוש ברוך הוא. ושם אלוקים הוא שם הפעולה, כן, אותו דבר נכון, אותו דבר כשבן אדם מתעלף. אז העולם טועים שאם מישהו מתעלף, להעיף לו כמה סתירות, זה לא נכון. או לשפוך עליו מים, זה גם לא נכון. כשאדם מתעלף, אז נעלמים הכוחות החיצוניים, ויש רק כוחות הפנימיים כמו בשינה, אז מה שצריך לעשות זה לקרוא לו בשם. זה מה שכתוב על הבעל שם טוב הקדוש, רבי ישראל בעל שם טוב, שעם ישראל היה בהתעלפות, ולכן שלחו את הנשמת
הבעל שם טוב הקדוש להאיר את עם ישראל מהאלפון שלהם, לכן הוא נקרא ישראל, השם של, השם של עם ישראל. שם אלוקים הוא שם הפעולה כידוע. מה שכתוב, החיות רצו ושוב, מי זה החיות? זה המלאכים, אז רצו ושוב, רוצות להידבק, למדנו על זה מאמר שלם, שהן רוצות להידבק במקור שלהם, שזה המלכות דאצילות, אבל יש שוב. דקאי במלאכים, זהו מצד שורשם בשם אלוקים חיים. זה הולך על המלאכים, זה מצד שורשם באלוקים חיים. מי השם? איזה שם יצר את המלאכים? ברוך שאמר והיה עולם, כי המלאכים הם מחיצוניות הדיבור. אז המלאכים נהיו משם אלוקים, והשם אלוקים הוא גם השם שמחיה ומהווה אותם בפועל. אז זה מה שיהיה פה כתוב עכשיו. שמחיה אותם, את המלאכים, שכוח הפועל בנפעל. תוך הנשמה של המלאך או הנפש של המלאך, זה החיות שלו. הנפש של המלאך, זה החיות שלו, זה כוח הפועל בנפעל. מי זה כוח הפועל בנפעל? כוח האלוקי. מאיפה? ממלכות דאצילות. וכל פעולה בדומה לפועל, אז היות זה יש קשר, אז כל פעולה של המלאך היא בדומה לפועל, הוא מלאך. כן, זה, נכון, זה בכל נברא, נכון. וכמו כן יש בחינת רצו ושום בשם הוויה דסובב, אז רצו ושום זה לא הולך רק על אור ישר ואור חוזר, ורק על אור הסובב, באור הפנימי, זה גם נכון, אלא שגם באור הפנימי יש רצון ושוב, וגם באור הסובב יש רצון ושוב. וזה היה עבודה דאברהם אבינו, שנאמר בו הלוך ונסוע הנגבה. ומה זה עכשיו? ועכשיו הוא עניין התורה ומצוות, שאין בחינת אורות וכלים לשם הוויה דווקא. אז אנחנו, יש לנו אורות וכלים, כי יש לנו תורה, מה שאין כן רצו בשם דמלאכים ובשם אלוקים לבד. ויובן זה בהקדם, באור ההפרש בין סובב וממלא חולה. אז מה ההבדל בין סובב וממלא? והוא על פי ידוע מה שכתוב, יעללו את שם הוויה, כי הוא ציווה ונבראו. הנה הפסוק שלמדנו אותו, איפה למדנו אותו? איפה למדנו כי הוא ציווה ונבראו? במאמר הקודם. מה קרה בהוא ציווה ונבראו, מי יזכיר לי? מה קרה בהוא ציווה ונבראו? הנברא הגשמיות, כל הכבוד, מאיזה אור? מאור אינסוף, כשהוא הסובב, כל הכבוד. עכשיו, פה בפרק הזה, יהיה הרחבה של מה שלימד אותנו אדמור האמצעי, קודש הקודשים במאמר הקודם. כי הוא ציווה ונבראו, לשון ונבראו ממילא ומעליהם. וכבר הסברנו את הנושא הזה, ונסביר אותו עוד פעם, ואם יצטרכו עוד פעם, שכמה שלא תצמצם רוחניות או אלוקות, לא נהיה בסוף גשמיות. אם אתה מצמצם אלוקות, נשאר אלוקות. אם אתה מצמצם רוחניות, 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 רוחניות. צמצום, אבל רוחניות. אז מה, כדי שיהיה גשמיות, צריך להביא מאור הסובב דווקא באופן של ממילא. והנה המילה הזאת מופיעה פה עכשיו. ונבראו ממילא ומעליהם, שממילא ומעליהם נבראו. זאת אומרת שהגשמיות והכלים הם לא נבראו מצמצום האור או הרוחניות או האלוקות, הם רק נבראו כי הוא ציווה, יעללו את שם הוויה, כי הוא ציווה ונבראו, נבראו מה,
אור אינסוף, ישירות, בלי שום מתווכים באמצע. אז עכשיו פה הוא מתחיל להרחיב את הדבר הזה, אדמור אמצעי קודש הקדשים. ואיך ייתכן בעניין התאבות הבריאה, יש מאין שנתאבה מאליו. אז עכשיו, נכון, עכשיו הוא שואל אותנו שאלה מאוד מאוד חזקה, ואז תבינו שלמעשה על השאלה הזאת ייבנה גם המשך הפרק וגם המשך הפרקים. מה השאלה? איך ייתכן בעניין התאבות הבריאה יש מאין שנתאבה מאליו? אז מה הייתה התשובה מי זוכר? מה הייתה התשובה במאמר הקודם על שאלה דומה לזה? זה מספר שערי אורה לאדמו"ר האמצעי. מי זוכר מה היה התשובה לזה? איך ייתכן בעניין התאבות הבריאה יש מאין שנתאבה מאליו? אנא אמלוך זה למעלה, ואחרי זה, זה נכון, רצון הפשוט, ועוד משהו אחד, כי הוא כל יכול. זה היה התשובה יפה, כי זה היה התשובה במאמר הקודם. פה יהיה תשובה עוד אחת. שם זה היה תשובה אחת, ועכשיו יהיה עוד תשובה. אז מה השאלה? נכון, אמת. ואיך ייתכן בעניין התאבות הבריאה יש מאין שנתאבה מאליו בלי שום כוח המהווה אותו כולה? אז הבנו את השאלה. עכשיו עוד שאלה, זה שאלה אחת, עכשיו עוד שאלה. זאת אומרת, זה הרחבה על מה שהיה במאמר הקודם. ומהו כי הוא ציווה? למי ציווה? עוד שאלה. מה זה כי הוא ציווה? למי ציווה? עכשיו עוד שאלה, שלישית, ומי הוא שציווה? טוב, מי הוא שציווה, זה אנחנו יודעים. זה עצמות אור אינסוף. זה, המאמר הזה, זה למי שלא למד את המאמר הקודם. אבל מי שלמד את המאמר הקודם, כבר יש לו חלק מהתשובות. יהיו עוד תשובות, אבל חלק מהתשובות כבר הופיעו במאמר הקודם. מי זה שציווה? עצמות אור אינסוף. כתוב מפורש שם במאמר. אפילו אמרנו לכם לכתוב את זה, בסידור, נכון? נכון. אך הוא זה, מי זה הוא? מי זה הוא? כי הוא ציווה, מי זה הוא? אז פה, שם הוא קרא לזה עצמות אור אינסוף, ופה כבר יש לזה שם. אז בואו נראה אתכם. איזה שם, שם זה עצמות אור אינסוף במאמר, ופה, אז הנה עניתם, פה זה שם הוויה. אז מה יוצא? ששם הוויה ועצמות אור אינסוף זה אותו דבר. עצמות אור אינסוף זה מהמאמר הקודם, שם הוויה זה מאמר הזה. נו, פאזל? אז השאלה מי הוא שציווה, זה אור עצמות אור אינסוף, שמי זה? והוא שם הוויה. דווקא שהוא ציווה ונברא, הוא ממילא, השם הוויה, הוא ציווה. והעניין הוא כידוע, בחינת סובב כל אלמין, אז שם הוויה, ועצמות אור אינסוף, זה הסובב כל אלמין. אף על פי שהוא בחינת מקיף כללי לכל ההשתלשלות,
דאצילות בריאה יצירה, והוא למעלה מבחינת ההשתלשלות, פה, לפני שנסביר, פה מה אתם רואים? שאם אתה לומד ברצף הרבה מאמרים, אז מה יוצא? יוצא שהרבה דברים אתה, אם אתה לומד את המאמר הזה בפני עצמו, ואף פעם לא למדת לפני זה שום דבר, וואי, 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 מה מבינים פה? אבל ברגע שזה מאמר אחרי מאמר ברצף, וקשור אחד לשני, פתאום אתה רואה, כל התמונה נהיית ברורה. נכון או לא? ועכשיו צריך כבר... והוא למעלה מבחינת השתלשלות מי שם הוויה ואור הסובב. מכל מקום נקרא גם הוא בחינת שם בלבד. ביחס למי הוא נקרא שם? בואו נראה אתכם. ביחס למי שם הוויה נקרא שם, כל הכבוד. ביחס לעצמות ומהות זה רק שם. אפילו שזה אור אינסוף ואור סובב. אבל הוא רק שם ביחס למה שלמעלה מנו, שזה עצמו. כמו שכתוב, את שם הווי על גבי מהותו ועצמותו התבח. אז הנה בול, בול קלטתם בשורה הבאה של האדמו"ר האמצעי. נו, זה משמח או לא? שעוד לפני שראינו מה השורה הבאה, כבר עניתם את התשובה. נכון? אני הווי לא שניתי. עניתם את התשובה בול נכון לפני שקראנו את השורה. אז עניתם נכון, ואחרי זה ראינו שאדמו"ר האמצעי כותב מה שעניתם נכון. כמו שכתוב את שם הוויה ביחס למי, שם של מי, ביחס מה שיותר גבוה ממנו. מה יותר גבוה ממנו? עצמות ומהות, הנה כתוב, מהותו ועצמותו התברך. ממש. שימו לב שהמילה ממש מופיעה פה. ואין לו ערך כלל, אז השם, שם הוויה, הוא מהווה את הכל, היה הווה ויהיה ומהווה והחיות ויש מאין והכל של כל העולמות. אבל ביחס לעצמות ומהות מהו? תסתכלו, מסומן. אין לו ערך כלל. ביחס לעצמות ומהות אין לו ערך כלל. רק כשם האדם, שאינו אלא הוראה לעצם חולה, זאת אומרת, כמו, מה השם שלך לעומתך? כלום. כל העניין של השם שלך זה בשביל שיקראו לך ותסתובב. כי עצמות אור אינסוף הוא, עצמות אור אינסוף, לא עצמות אור אינסוף, עצמות ומהות הוא למעלה, זה הקדוש ברוך הוא. אז שום דבר לא ביחס אליו, אפילו לא השם שלו. הבנו? וכמו שהשם שלך, מה השם שלך לעומתך? כלום. כל העניין של השם שלך זה שתסתובב, שם העצם. לא הבנו. מה כתבתם? עכשיו, ועכשיו הוא נותן עוד סיבה לשאלה שלכם למה. ואיינו מפני שגם בחינת סובב שח לעניין ההשתלשלות, מאחר שנקרא מקיף וסובב, אז
גם הסובב, אפילו שזה אור אין סוף, אבל הוא, היות שזה סובב להשתלשלות, אז יש לו שייכות להשתלשלות. הוראה על שם העצם, כן, שם העצם, שנגיד אתה ישן ואומרים את השם שלך ואתה מתעורר, כי זה קשור לעצם שלך. אז לכן, היות וזה, אפילו שזה מקיף, אבל יש לו קשר לעניין ההשתלשלות, אז ביחס לעצמות ומהות, זה כלא חשיב, או ואין לו ערך כלל. וזה שכתוב קמך מקור חיים, כן, היום מעירים אותו עם, עם שעונים, ואז הבן אדם נבעל. וזה שכתוב קמך מקור, ביחס לעצמות הכל כלום. ביחס לעצמות, יש משהו ששווה ערך אליו? אפילו השם שלו הוא שווה ערך לעצמות. עצמות ומהות, לא עצמות אורנסוף. עצמות ומהות, מי שזה הקדוש ברוך הוא. יש משהו ששווה ערך אליו, אפילו השם שלו, שווה ערך לקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב במאמר אחר, בזה יתרון מעלתו לבחינת ממלא. במה שנקרא סובב ומקיף כעיגול המקיף מכל צד, שאין בו מעלה ומטה כלל. שאין בו מעלה ומטה כלל. מי אין בו מעלה ומטה כלל? אתם יודעים את זה. זה גם מסומן עכשיו. מי אין לו מעלה ומטה כלל? לא, זה בטח, אבל עכשיו מדברים הרבה יותר נמוך. אור הסובב, כל הכבוד. היינו שאין האור והשפע ממנו בא בבחינת השתלשלות עילה ועלול כלל. אז הסברנו את זה בעריכות, בשיעור הקודם. שהאור הסובב הוא לא בא באופן של השתלשלות, והוא לא בא באופן של עילה ועלול כלל. אז איך הוא בא? רק בהשוואה אחת לכללות הכל מראש לסוף. כאחד כידוע. מה הדוגמה שנתנו? מה המילה, הדוגמה שנתנו? אתם זוכרים את זה. הדוגמה שנתנו זה אור בחדר. האור בחדר מייך על הראש, ועל הנעליים אותו דבר. מה יותר חשוב? הראש או הנעליים? אבל בעניין של האור הסובב אין יותר חשוב, הוא מהיר בשווה. אז האור הסובב מאיר בשווה על אדם קדמון, על הצילות בריאה, יצירה, עשייה בשווה. הקטע של אדם קדמון ומלכות דעשייה והקליפות אפילו, זה הכל אור שווה, האור הסובב. ולכן לא שייך בריאה באור הסובב, וזה מה שיהיה כתוב עכשיו. וזהו עצמו הטעם שלא נזכר בו עניין הבריאה בלשון התאבות מאיתו בפועל, אלא בלשון ממילא, כי הכל שווה אצלו, בלשון ממילא ומאליו. כמו שכתוב, זה הפסוק שאמרנו במאמר הקודם וסימנו אותו גם בסידור, כמו שכתוב, כי הוא ציווה ונבראו ולא אמר הוא ברא בפועל חולה. כי הנה דווקא בשם אלוקים אמר ברא. אז מה, איפה ראינו את זה בבראשית? מיד על ההתחלה? כמו בראשית ברא אלוקים. איפה עוד רואים ברא עם שם אלוקים? ועברא אלוקים. אז אם נחתוך את המילה הזאת, ברא אלוקים. כולה. וכל העשרה מאמרות הוא דווקא משם אלוקים. ויאמר אלוקים, יהי אור, ויום אלוקים, תדשי הארץ דשא, כל אחד מעשרה מאמרות שייך לשם
אלוקים, והמילה בראשית היא, יש תשע ביומר אלוקים, והמילה בראשית היא העשירית. כידוע, נכון, הוא הכל והכל הוא, והוא כל יכול, ומהכל יכול נברא, מהאור הסובב נברא הגשמיות והכלים. כידוע להיותו בא בבחינת כוח השפע האלוקי בפועל ממש. אז מה קורה, מה קורה באור הפנימי שבא משם אלוקים? הנה, הסתכלו. זה מה שאתם צריכים לחרוד בראש. באור הפנימי משם אלוקים, להיותו בא בבחינת כוח השפע האלוקי בפועל ממש. זה האור הפנימי. ודרך מה זה בא? דרך האותיות האלוקיות, שהם הם בבחינת כוח אור וחיות. אז תראו, דהיינו שאותיות הדיבור הן עצמן באים בבחינת כוח ואור וחיות, להחיות ולהוות הבריאה מעין ליש, ונקרא כוח הפועל בנפעל. אז איפה אנחנו רואים את זה, שאותיות הדיבור הן עצמן באים בבחינת כוח ואור וחיות, להחיות הבריאה? ברוך שאמר, אותיות הדיבור, ברוך שאמר, והיה עולם. אז על מה זה מדבר? זה לא מדבר על היש מאין, זה מדבר על החיות הפנימית שמחיה את הכלים שנבראו והוא ציווה ונברא ונעשו. אז הדיבור הפנימי מחיה את, ונקרא כוח הפועל בנפעל. כוח הפועל בנפעל, מאיפה זה מתחיל? ממלכות האצילות. נכון, מלכות פה, תורה שבעל פה. בנפעל ממש, זאת אומרת שכל דבר שיש אותו למטה, הוא נפעל מהחיות שלו. שזהו עיקר עניין ההשתלשלות. וכמו מאמר יהי אור, אותיות הללו דהי אור אינם מהווים את האור. אז ממה נהיה האור? מהאותיות שכתובות בתורה יהי אור, מהאותיות האלה נהיה אור. ואחרי זה ממה נהיה רקיע? ביום אלוקים יהי רקיע בתוך המים, וכן יהי רקיע, ומה נהיה דשא וכל הארץ, כל הפירות והעצים, תדשי הארץ דשא, כידוע בעניין, תדשי הארץ נקודה. וכידוע בעניין יודע היה בצלאל לצרף אותיות שנבראו בהם שמיים וארץ חולה. זאת אומרת, מה זה? ייחודים. וידע על ידי הייחודים גם כן מחברים עולמות או בוראים עולמות, לצרף עולמות שנבראו בהם שמיים וארץ. על כן בזה שייך לומר לשון ברא ונקרא בורא הכל או יוצר הכל, עם האור הפנימי. דהיינו שבורא הוא מהווה את הכל בפועל מכוחו אלוקי ממש כולה. כמו על דרך משל, כוח האדם שנמשך בפעולתו. אבל מבן אדם יכול להיות מהכוח שלו רק יש מי יש, אם הוא יוצר איזשהו כלי. אף על פי שאי אפשר שיתווה פעולה מגבלת מבלתי בעל גבול, ואין זה כמו כוח האדם ממש, אז הבלתי בעל גבול, אי אפשר שיתווה פעולה מגבלת מבלתי בעל גבול, כי הוא בעל גבול, אלא אם כן הוא ציווה, ונבראו. כמו שכתוב במאמר אחר, שגם שם אלוקים הוא בא בבחינת אור וזיו לבד, אבל הוא בא גם כן בשם שפע בפועל, ואין בחינת המשכת אותיות האלוקים כנל. ואף על פי שגם במאמרו דמעשה בראשית נאמר עניין ציווי כמו ויומר אלוקים, אז יש פה ציווי, ויומר אלוקים, אבל שם זה נאמר הוא ציווה ונברא, ומי זה ההוא הזה? שם הוויה. אז גם פה כאילו יש גם כן ציווי, ויומר אלוקים יהי אור, אז זה ציווי, אבל פה זה שם אלוקים,
לכן זה רק אור פנימי. וכן ויאמר אלוקים תדשי הארץ דשא, וכמו שכתוב כי הוא אמר ויהי, הרי אמירה זו המשכה, הוא אמר ויהי, הרי אמירה זו המשכה היא כאשר אמר בדיבור, ובדיבור זה נעשה הבריאה. וכמו שאנו אומרים ברוך שאמר והיה עולם, ברוך אומר ועושה, ברוך גוזר ומקיים חולה. אז זה נעשה משם אלוקים. כן. וכן כי הוא אמר והיה חולה, הכוונה שבאמירה זו עצמה שאמר נעשה כנל. מה שאין כן כי הוא ציווה ונברא הוא, אז באמירה הזאת נעשה הבריאה. מה שאין כן כי הוא ציווה ונברא הוא בשם הווי הוא ממילא כמו שהתבאר. אז מה יוצא פה? שאת הכלים ואת המציאות זה הוא ציווה ונברא הוא. את ויאמר אלוקים זה החיות שנכנסת והעיצוב של הכלי שזה משם אלוקים. והוא ציווה ונברא הוא זה שם הוויה. אבל בחינת סובב כל הנמין שזה שם הוויה, מאחר שנבדל בערך בחינת השפעה, גם לא בחינת המשכת אותיות שנקרא אור וזיו, אז המשכת אותיות מה זה? אור וזיו. רק מקיף וסובב הכל כנל, אז זה הוסבר. איך שייך לומר בו שבורא ומהווה בפועל מאין לי יש, מאחר שהוא למעלה מבחינת כוח הפועל כולה. על כן אומר בו כי הוא ציווה ונברא הוא ממילא ומעלם, ולמעשה חזר על זה אדמו"ר האמצעי רק בצורה אחרת ממה שהסביר קודם. פירוש ממילא נמצאו רק על ידי ציווי לבד. ציווה ונהיו, איכשהו ציווה נהיו. כי הוא בחינת סובב שהוא מקור כל ההתאבות של הברואים, אינה באה שם בדרך כוח הפועל, זה לא בדרך כוח הפועל, זה לא החיות שלהם, זה בפועל יצירת הכלי והגשמיות, כמו בשם אלוקים דממלא, השם אלוקים זה כוח הפועל בנפעל הנד, רק מעליהם וממילא. כמו שכתוב, כי הוא ציווה לבד ונברא וממילא ומעליהם ודי למבין. עכשיו הוא נותן פה עוד קושייה. את הקושייה הוא שם בסוגריים. ואין זה מובן לכאורה דממה נפשך, אם לא שייך כלל עניין התהוות הבריאה בבחינת סובב, כי אינו בא בבחינת כוח בשם אלוקים, זה מה שהוא הסביר הרגע, כלל למה אמר ונברא הוא, גם ממילא לא שייך שם כולה. אז תגיד שאולי גם האור הסובב לא נהיה ונברא הוא ממילא, לא, זה כן נהיה ממילא. ואם שייך שם עניין הבריאה, רק שהוא בא ממילא ומאליו, שזה הנכון, אם כן, במה יש הפרש בין סובב לממלא? מאחר שכבר נברא, כל בריאת יש מאין ממילא. אם כל בריאת יש מאין ממילא בשם הוויה, אז מה הפרש בין סובב לממלא? אז התשובה על זה, נכון, יפה, כל הכבוד. אז התשובה על זה היא שהוא נותן את החיות בתוך הכלים. הוא גם הסביר את זה למעשה במאמר הקודם, שיש רקיע גשמי ורקיע שמחיה אותו. אז, אבל פה במאמר הזה הוא ייתן את זה עוד הסברים, וזה כמובן לא בפרק הזה שעכשיו אנחנו מסיימים, לבחינת סובב, ולמה הוא צריך להתאבות הבריאה בחינת כוח הפועל. אחר שכבר ציווה ונברא הוא ממילא חול, אז זה יהיה לא, או מחר אם יהיה אפשרות מחר בצהריים, אם לא רק במוצאי שבת. טוב, אשריכם, אשריכם ישראל. פה אני חייב לסיים, אז רק נסיים עם הברכות. כל אחד ישים לעצמו היום את השמחה. כל אחד ישים לעצמו את השמחה. כתיבה וחתימה טובה, לשנה טובה ומתוקה, בגשמיות וברוכניות, בנך היום זנה רוויחה וכולם רוויחה, ושל כולם יהיה נחת חסידים מכל הילדים ממי שאין לו ילדים, שהשם יתבח ייתן לו ילדים, ויהיה לו נחת חסידים מהם,
ושלכולם יהיה כל הברכות האפשריות, שלום בית, ומי שצריך להתחתן, שיתחתן, ושלום בית באופן המושלם ביותר, ושמחה בתארתה, ואך טוב החסד כל ימי חייכם, והכל בקדושה ובתארה, כל טוב סלע.